יש היום ברפואה המודרנית שממש עזר מאוד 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 להתפתחות הרפואה, התפתחות חוכמת הניתוח ולשאר ההתפתחויות, זה ההרדמה הכללית. כל טיפול שעושים, טיפולי שיניים, בן אדם לא אוהב לסבול. אין בן אדם שאוהב לסבול. לכן עשו בשביל זה את ההרדמה הכללית. ההרדמה הכללית, אם זה בניתוחים יותר מסוכנים, אז עושים הרדמה כללית, אם זה ניתוחים יותר קטנים, הרדמה נקודתית. ההרדמה הכללית הומצאה בערך לפני כ-200 שנה. לפני כן נעשו ניתוחים צרכים מסוימים, אחרי שהשקו את החולה בסם משכר והחזיקו אותו בכוח, כך הוא היה מטושטש, אבל עדיין זה לא הועיל כל כך, כי היה תנודות, היה צריך דיוק מסוים. ובגמרא, במסכת בבא מציעא, בדף פ"ג עמוד ב', דף 83, עמוד שני, מובא שם על ניתוח שעשו לרבי אליעזר ברבי שמעון, ניתוח קשה מאוד, שהוציאו ממנו שכבות של שומן. שם הגמרא מספרת שהוא רצה לבדוק האם הבשר שלו יסריח אם הוא ישים את זה בשמש בימי תמוז, או שהוא באמת הצליח לקדש את החומר עד כדי כך שגם הבשר גשמי לא מסריח ולא מתקלקל, כי הגוף שלו קדוש. וכך עשו ובאמת לא הסריח, ועשו לו את הניתוח הזה. ולפני הניתוח אומרת הגמרא, השקיוהו סמה דשינתה, השקו אותו סם שישן, זאת אומרת הרדמה כללית, שהוא נרדם, ויכלו לעשות לו את הניתוח. דרך אגב, בזה אנחנו גם רואים את חוכמת הניתוח של חז"ל, ניתוח בטן. הניתוח היום הוא כמעט ולא מצוי עקב הסיכון הגדול של הפרוצדורה שנובעת מכל הדבר הזה, של ההוצאה של כמויות גדולות של שומן שנמצאות מתחת לאור הבטן. אבל הנה, כבר בזמן חז"ל, בזמן רבי אליעזר שהיה בנו של רבי שמעון בר יוחאי, עשו את זה. דבר נוסף, העברת מחלות וזיהומים ויתושים, פרושים, קינים, מאדם לאדם. כולם יודעים שזבוב זה לא החיה הכי נחמדה ולא החיה הכי היגיינית. אותו דבר קינים, פרושים. בן אדם שיש לו איזה חולי מדבק חיידקים, הרבה פעמים הזבוב יכול להעביר את המחלה מאחד לשני. חיידקים נטפלים על אותו שרץ קטן, ומכאן והלאה מעבירים את המחלה. הדבר הזה נודע לפני בערך כ-200 שנה, למשל מחלת המלריה, שזה היה מגפה. בשנת 1881 נודע הדבר הזה שעל ידי יתושים ועל ידי זבובים ועל ידי כל מיני דברים כאלה יכולים לעבור המחלות. הדבר, שזה גם מגפה, בשנת 1898, הטיפוס, שזה עוד סוג של מחלה, בשנת 1909 למניינם. כל הזמנים האלה זה הזמנים שגילו בהם את התופעה הזו. ובכן, לנו כבר בגמרא, לפני בערך כ-1800 שנה, מזהיר רבי יוחנן במסכת כתובות בדף ע"ז עמוד ב', דף 77 עמוד שני, וכותב, היזהרו מזבובים של בעלי רעתן. רש"י על המקום מסביר, זבובים השוכנים עליו קשות להביא את אותו חולי על איש אחר. רש"י לא היה לפני 200 שנה, רש"י היה לפני כ-900 שנה, ועם כל זה הוא מפרש לגמרא בדיוק על פי הפשט האמיתי והנכון, שהיום רק גילינו במאות שנים האחרונות, שבאמת זבובים ויתושים, כל הדברים האלו יכולים להביא מחלות וזיהומים.